כך נראה אובדן המשילות בנגב. כשבועיים לאחר שהסתיימו עבודות הנטיעות, סמוך לשבט אל הטרש בפזורה הבדואית בנגב, כל הנטיעות נעקרו, אדמה נחרשה מחדש, ועבודות של קק"ל הפכו לנחלת העבר. רוב הנטיעות שננטעו פשוט נעקרו, השטח נחרש על ידי הבדואים, וזה מראה דבר אחד, הבדואים לא סופרים אף אחד בממשלה, אין משילות בדרום. כזכור, לפני שבועיים המדינה כולה רעשה וגעשה, בעקבות החלטת הממשלה לנטוע עצים ברחבי הפזורה הבדואית בנגב. בעקבות ההחלטה הזו, יצאו אלפי בדואים לרחובות, התפרעו וחסמו כבישים, הציתו רכבים ויידו אבנים לעבר כלי רכב וכוחות המשטרה. בעקבות החשש בהמשך האלימות מצד הבדואים, הממשלה החליטה לעצור את עבודות הנטיעות. כעת, גם מה שנתון נעקר והושחת. ממשלת ישראל צריכה וחייבת לטפל בנגע הזה ומהר מאוד, ולא להתקפל כמו שהיא התקפלה. המשטרה עצרה במהלך אותן פרעות 130 בדואים. חלקם שוחררו, נגד מעטים הוגשו כתבי אישום, השאר עדיין שוהים במעצר. אבל מה שנותר מכל האירוע האלים הזה, זה עוד סימן מובהק לחוסר המשילות של מדינת ישראל באזורי הפזורה הבדואית בנגב.